שתי מילים על המקום שאנחנו נמצאים בו, עין לבן, מעיין שכבה קלאסי של הרי ירושלים, בעצם סוג של בריכת השחייה העירונית פה נהפך בשנים האחרונות למקום מאוד מאוד עמוס, עשו פה אחלה מקום, במיוחד באמצע השבוע, סדרה של בעצם 3 או 4 בריכות, אז מי שמזדמן לירושלים ובא לו לשבת לצאת קצת מהעיר, זה מקום מאוד מאוד נחמד. מאחורינו, רק קצת לאוריינטציה, הוואדי שעובר מתחתינו, נחל רפאים ותוואי הרכבת, שגם עליה עוד נדבר קצת בהמשך. מעלינו, לכיוון ההוא, זה תוואי ההפרדה, גדר ההפרדה, הכפר וואלג'ה. ובהמשך, מאחוריו, ובעצם מתחת לרכס שעובר מאחורינו, המנהרות שמובילות לגוש עציון. כביש המנהרות, יש חצוב מתחת להר, שתי מנהרות גדולות, מחברות את ירושלים עם גוש עציון, בית לחם, בית סחור וכולי. שי, למה השם עין לבן? הרכס הזה מכונה רכס לבן, אני מניח שזה כמו כל הדברים פה באזור או בארץ בכלל, איזשהו וריאנט של השם הערבי, שיש שיגידו שהוא וריאנט של השם היהודי. אז השם נגזר משם הרכס. דרך אגב, יש פה תוכנית בנייה ענקית על הרכס הזה, קרב של שנים על האם יבנו פה או לא יבנו פה. אז כל מה שאתם רואים פה מאחוריכם, בסיכוי טוב שעוד 10 שנים יהיה רק בתים. וזה גם אומר בגדול שהמעיין הזה כבר כנראה, מניסיון עבר שלנו בתוכניות בנייה כאלה, כבר כנראה לא יהיה פה גם מים במעיינות. חבר'ה, זהירות, משטרה! יש פה מסילת רכבת למטה. ממש נראה שהייתה שריפה. זה מתחיל לשקם את עצמו, אתה רואה? כן. שלום לכם, חברים! מי שלא נכנס מחזיר. כן? אז למה אתה יבש? אני כבר נכנסתי. הספקת להתייבש? קראתי בבית. אין לי תמר. אין לי תמר. כולם לטבול. אין לי תמר? כבד את קדושת המקום. לא להתחיל פנג'ויות פה בעניינים. גברים, נשים. לא תעשו לנו פה אלעד, פנג'ויות. זה על שם מישהו שנרצח פה. גם טוב, נשמה. לא, בטח שכן. בואו תתקדמו קצת אליי. אז זה רגע מילה על עין לבן. הדרך גישה לעין לבן היא דרך גן החיות התנ"כי. מגיעים מגן החיות התנ"כי, נוסעים עד הסוף, עד השער, עוצרים 300-400 מטר הליכה ומגיעים לעין לבן. המעיין שהיינו בו לידו עכשיו מכונה היום עין איתמר, בעבר נקרא עין אל-בלד. פה מאחורינו היה הכפר וואלג'ה עד אמצע שנת 47 פחות או יותר, ממש פה המורדות האלה. אם תסתובבו שם קצת תראו שהכל מלא חורבות. הם ברחו במלחמת השחרור והתיישבו, לא ברחו רחוק אגב, התיישבו על הגבעה ממול, היום הכפר וואלג'ה נמצא בדיוק מאחורינו, שם על הרכס הזה, איפה שאתם יכולים לראות את גדר ההפרדה פה, וזה היה הכפר והמעיין שלו. לכל האורך פה, בכל הסביבה, אפשר לראות דוגמאות מאוד מאוד יפות של טרסות חקלאיות קלאסיות. מולנו אתם יכולים לראות את הטרסה הגדולה היפה, שבעצם השביל, הכביש הזה עומד עליה. היא בעצם תומכת בכביש, בעבר זה פשוט היה לגידול חקלאות, אחרי זה נראה את זה אולי טיפה גם מלמעלה, אבל... נכון, כל הטרסות זה חקלאיות. בצד השני של הנחל, בכפר בתיר, שאנחנו נראה אותו אחרי זה, לא יעצור ממול כי אנחנו כבר עומדים פה, אז אני אגיד את זה כבר עכשיו, תסתכלו אחרי העיכול שמאלה, הכפר שלידינו נקרא בתיר. בעצם מערכת המים שם עדיין פועלת, והכפר הזה ביחד עם עוד כפר שנקרא פוחין, ואדי פוחין, מתחת לביתר עילית, הוכרז אתר אונסקו בתחום הזה של מערכות השקיה עתיקות. איך זה עבד? יש מעיין, המעיין הזה צריך לספק את צריכת המים של כל הכפר. בכפר 3, 4, 5, 6 חמולות, שכל אחת מהן מנהלת את השטחים שלה בנפרד. מה עושים כדי שכולם יקבלו מים? כל יום
חמולה אחרת, מתים את מי המעיין אל בריכת האגירה שלהם. המעיין ממלא את בריכת האגירה, כמה שעות שזה, וביום למחרת לבריכת האגירה הבאה וכן הלאה. ובתיר רואים את המערכת הזאת, מאוד מאוד יפה, ממש מין כזה עץ שהוא דוחף הצידה, וזה מביא לתעלה הזאת, לתעלה הזאת, לתעלה הזאת וכן הלאה. היה אדם שתפקידו היה להיות האחראי על המים, לוודא שכולם מקבלים אותה כמות מים. הוא היה עובר בבריכת האגירה ומסמן עם מסמר איפה קו המים, כדי שכולם יקבלו אותה כמות מים. עד היום אפשר ללכת לראות את זה, מאוד מאוד נחמד, מלא חריטות על דופן בריכות האגירה, עדות לדרך שבה ניהלו משאבים פעם כדי למנוע מלחמות מים, מחולל המלחמה מספר אחד. יש שאומרים עד היום במזרח התיכון, כל מיני תיאוריות של מלחמת האזרחים בסוריה בכלל היא בעצם איזושהי תוצאה עקיפה של משבר האקלים, מעבר לעיר ומוטטות של הסדר הישן. אז זה הסיפור ככה, באמת בקיצור, טרסות העתיקות פה, צמחים שאנחנו רואים פה בגדול, מאוד פשוט, שבעת המינים. זה מה שגידלו פה, פלוס שקדים. והיום המגמה היא לתת ל... צמחייה הטבעית להתחדש, הצמחייה הטבעית שלנו באזור הזה, חורש ארץ ישראלי קלאסי, אלון אלה, בגדול. כן, כמובן, כתלבים וכו', אבל בגדול, זה הצמחייה הטבעית. מה הבעיה? שאלונים זה עצים שדורש סבלנות. הוא לוקח לו 30 שנה רק כדי לתפוס איזה נוף מינימלי, אבל הוא שורד גם הרבה שנים אחרי. מתחתנו עובר תוואי הרכבת הישן לירושלים. היא פעילה. הרכבת הזאת היא רכבת שנמצאת פה עוד מלפני קום המדינה, היו קצת שינויי תוואי, פה שם שיפצו אותה כבר. הרכבת, סעיף של הרכבת העותמאנית שהגיעה ממצרים דרך לוד, צומת המרכזית של הרכבות, ובאמת מלוד סעיף אחד עולה לפה דרך נחל סורק, ואחריו נחל רפאים שהולך פה מתחתנו עדיין, אנחנו למעשה נחצה את נחל רפאים עוד מעט בהמשך, שבעצם נחל רפאים גם בגלל המבנה הטופוגרפי המאוד מאוד אגרסיבי שלו, יש פה נפילה חזקה מתחתנו, אנחנו כל הזמן הולכים מעליה ושוב עלייה חזקה בצד השני, גם קבע את קו הגבול ההיסטורי. בניגוד למקומות אחרים, יש פה ממש קו גבול גיאוגרפי בינינו או בין מה שהיה אז ירדן, היום זה כבר משהו פלואידי לחלוטין, כן? כי זה לא באמת קו גבול, יש פה שטחי A, B, C וכו'. אבל זה היה קו הגבול, ובעצם הרכבת עברה ממש מתחתיו, כשבמפגש שבין נחל רפאים לנחל סורק, היא ממשיכה נחל סורק אל שפלת החוף. אני לא יודע אם שמתם לב שהלכנו פה על הדרך הצרה הנחמדה הזאת, אחרי כל הדרכי ג'יפים האלה, היה לידינו איזה קיר, טרסה ענקית בצד, דוגמה מאוד מאוד יפה לטרסה שהערכות היא שהטרסות הראשונות פה הבנות יותר מ-2000 שנה, אבל חשוב לציין שכל הזמן תוחזקו המבנים האלה בגלל שמקום יחסית עם הרבה מים, יחסית הרבה גשם, לא יתחזקו אותם, זה ייפול וגם הטרסות האלה ייעלמו עם הזמן, ובעצם המבנה של אלפי שנים של חקלאות הר ייעלם לנו מפה, ונצטרך להמשיך לנסוע לקרטים כדי לראות את זה. עוד משהו מאוד מעניין שאתם יכולים לראות, בצד הפלסטיני, בצד השני, הגידול העיקרי בצורה מאוד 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 משמעותית זה זיתים, שבעבר זה ממש לא היה ככה, כשהכפר סיפק את צורכי עצמו, הוא היה חייב לייצר חקלאות מגוונת, והיה גם שקדים, רימונים, חיטה שעורה וכו', אבל אם זה בעצם עבר להיות לצורכי מסחר בעיקר, אז עברו בצורה מאוד מאוד משמעותית לזיתים. גשר הרכבת, מעבר הרכבת. יש עכשיו הרבה שאלות באמת מה יהיה עם התוואי הזה, כי בעצם אין לו איזשהו היגיון תעבורתי. אני מבקש בעלייה לתת לי להכתיב את הקצב, ואני כבר אומר לכל הזה, זה הולך להיות יחסית לאט. אז מי שרוצה עכשיו לרוץ את העלייה, תנו לנו 5 דקות ותרוצו את העלייה. אני רוצה שנעלה לאט את העלייה, שכולם יהיו בקצב שנוח להם, ולא פה נגיע לסוף, ושפוכים, באמצע נתחיל לעצור, כי זה דופק נמוך, לאט, זה לא עלייה ארוכה, אין שום סיבה, כל פעם שאנחנו מקפיצים את הדופק שלנו בטיול, אנחנו מעייפים את הגוף שלנו. כשעושים ספורט ארוך טווח, אנחנו כל הזמן, וזה הליכה הזאת, זה בדיוק ספורט, זה אנחנו משתדלים להיות כל הזמן בדופק קבוע. אז גם פה אין
סיבה, יש רוכב אופניים אגדי של אלפי קילומטרים שאומר, עליות זה לא יותר קשה, זה רק יותר לאט. וזה בדיוק ככה, לעלות לאט לאט, העלייה טיפה תלולה, לא איזה משהו דרמטי, ונראה לי שהבנתם. הפעם אני הייתי המצילה. כל הכבוד, ציפי. איך קוראים לגבעה הזאת, איך קוראים לערוץ הזה? אז לא לכל דבר יש שם. אתם יודעים שכשהבריטים באו לארץ, התחילו לעשות מיפוי של מה בריטים עושים. עושים... באים, כובשים, לוקחים את כל המשאבים ועושים מפות. זה ככה, זה היה דוקטרינה אלפי שנים, או לפחות מאות שנים. בקיצר, הם באו לפה והתחילו לעשות מיפוי באזור שם של ירושלים, של מדבר יהודה, ואיך עושים מיפוי? יש את הטכניקה של המיפוי עצמו, נקודות טריג, מדידות וזה, ויש לתת שמות למקומות. איך מוצאים את השמות? לוקחים מורה דרך מקומי, ושואלים אותו, איך קוראים לזה, איך קוראים לזה, כל מקום, איך קוראים לגבעה הזאת, איך קוראים לגבעה הזאת, איך קוראים לגבעה... והוא כאילו כבר בא, איך קוראים לגבעה הזאת, אז הולכים לזה, איך קוראים לגבעה הזאת, כמעט, קרוב מאוד. אנא ערף. תיז עזלמה. יענו, מה זה תיז עזלמה? התחת של האיש, של הגבר. מה עושה הבריטי שאומרים לו שם של מקום? רושם. עד עכשיו במפות תיזה זלמה. לאט לאט. לאט לאט. שוויה שוויה. שלום לכם, עשינו לכם פקק? כן, קצת. מדרגות, עוד מעט ישימו לנו שטיח חדש. מעלית. כן, מעלית. מדרגות נאות עוד מעט. אם תחכם מספיק זמן, וזה יגיד. מיד בסד יש שביל של חמורים. נעשה שביל ישראל על מסוע כזה, כמו בשדה תעופה. הגשר הזה חורק קצת, אני מקווה שיחזיק מעמד. לפי הרובי של הקורות הוא עוד יחוב אותנו. מה זה, הגענו לאיזה חירבה פה. טוב, חבר'ה, אנחנו נמצאים בעין קובי. מי שרוצה, אפשר לרדת פה לחדר איגום תת-קרקעי, שבעצם איך זה עבד, רק בכמה מילים. היה המעיין. יצרו, חצבו איזושהי נקבע, כמו שעושים בהרבה מעיינות, גם כדי להגדיל את השפייה שלו, וגם לתעל את המים למקום שאפשר לאגור אותם. חצבו פה בריכה תת-קרקעית, שאליה יגמו את המים. יש נקבע. הנה המים.
כן. יש מים. איפה נקבע שזוחלים? כן. כן, יש נקבע שזוחלים. היה שווה את הירידה. כן. כן, זה נחמד. כן, זה נחמד לראות. וממנה הוציאו את המים בשביל להשקות פה את הטרסות שלמטה, וגם לקחו אל הכפר שנמצא פה ממש על ראש הגבעה, גם עד שנת 48, ממש פה מעלינו. בעצם יש לנו כאן שרידים שוב מתקופות ארוכות. החל השרידים הכי מוקדמים שמצאו פה הם בית שני, אבל יכול להיות שהייתה פה התיישבות יותר מוקדמת שנבנה עליה השלב הבא של המקום הזה. וכל האזור פה שמתחתנו היה בשימוש עד מלחמת השחרור. ומאז זה רק חניון לילה נחמד. פה היה כפר שנקרא קאבו. יש שמזהים את המקום הזה עם כפר מימי בית שני שנקרא קובי. כאילו קוף וו בית יוד יוד. קובי, קובי. לא יודע. כן, את יודעת, זה מסוג הדברים שאנחנו לא באמת יודעים איך הגו אותם בעצם. גם אם יש לנו אותם בכתב, אנחנו לא יודעים להגיד איך היה המבטא או איך זה באמת נאמר. מה שאנחנו עושים עכשיו זה אנחנו ממשיכים פה בתוך ה... כל המרחב הזה נקרא פארק בגין, ממשיכים פה אל דרכים קצת יותר נוחות, כאילו שיהיה לכם איזו תפיסה מרחבית, אנחנו בעצם עולים עד לכביש 375, שזה הכביש בין בר גיורא לצור הדסה, ובעצם הירידות גם שיורדות אחרי זה לבית שמש מאחורה, זה בעצם קו פרשת המים. דרך אגב גם פרשת המים בין כאילו נחל רפאים לצד השני, ובעצם עוברים את קו פרשת המים, מתחילים לרדת לכיוון מטה בצד השני. אז יש לנו פה עלייה יחסית מתונה, שזה קטע טיפה, לא משהו דרמטי. תראו איזה יופי, אפשר להסתכל אחורה בסיפוק. איזה כיף בצל. מומחה מיסים, שזה המומחיות שלו, רואה חשבון, ועשינו, לא יודעים, לא חומבים לו. ממש יפה. איזה יער. כן. ירוק כזה, אה? כן. תסתכלו אחורה. איזה יופי. נכון. אנחנו נמצאים בחירבת דרבן, ראיתי שמישהו כתב באיזה עמוד ענן או משהו כתב, וזה שזה דורבן בגלל איזה מערה פה, אז לא.
היה פה פעם חוקר בריטי שעשה פה עבודה משמעותית בכל האזור, על כל הקו הזה של... בעצם אנחנו נמצאים עכשיו במרחב שבין ההר לשפלה. בטיול הבא אתם כבר תרדו פה בוואדי זנוח, ממש של השפלה, ותראו את זה אל מולכם, אבל זה מפה מתחילה ירידה מאוד מאוד חדה למטה, אז כל קו התצפית וההגנה פה הוא קו מאוד מאוד משמעותי. בכל אופן, אז יש לנו פה גם יישוב או חווה מהתקופה הביזנטית, קצת עלה בהמשך יותר מפורסם חרבת בית איתיו, אם מישהו יצא לו פה לעשות קצת טיולים באזור, אז זה מבצר קצת יותר משמעותי. ופה למטה, אתם תראו את זה גם בפעם הבאה, אמרתי לכם את זה כבר בבוקר, יש פה איזה חווה חקלאית יותר משמעותית, גם ביזנטית, צלבנית, פה מתחתן, לא רואים את זה עכשיו, זה מאחורי העיכול פשוט. אז כל המרחב הזה היה מרחב העלייה לירושלים, שוב, הרבה שנים של היסטוריה, דרבן שעל שמו חירבה עשה פה הרבה עבודת מיפוי, אחרי זה חפרו פה עוד כמה פעמים. אנחנו יורדים פה, פונים פה שמאלה, יורדים בוואדי הזה ונכנסים למושב מטע, פחות או יותר משהו כמו קילומטר הליכה משם. סימון לשם. כן, אבל לא ממשיכים עכשיו. כן. מפה נמשיך פעם הבאה. וואי, איזה מגרש. הגענו. הגענו.